סטנד לדגל. במקרה הזה המטטה מדגם את הדגל. כבר במחאת בלפור ציינו רבים שהמחאה החזירה לנו את דגל ישראל שלפני כן היה מנוחס לימינצ'קים. עשיתי פה עכשיו סטנד, עדיין חם, לפני צביעה. הקשת הזאת כאן והקשת הזאת כאן הם במישור הקיר. זאת אומרת שגם עם בורג אחד ובורג שני למטה, הוא לא יכול להתנדנד עם הנפנוף של הרוח. אז בבקשה, הסטנד מוכן. בחמישי לחודש חבר טוב יקבל אותו.